את זה ליוטיוב. איזה קשר, שמוס תומי. יאללה. יום הראשון, מה זה? איפה אני? הנה אני. רגע. הנה אני. הנה אני. לא רואה אותו. יש פה על הרצפה, ג'ונה. אני מצלמת את זה ליוטיוב. אני מצלמת את זה ליוטיוב. איפה אני? איפה אני אבא שלי? זוכרים את הדיון? זוכרים את הדיון? זוכרים את הדיון? הנה, אני מצלמת את זה ליוטיוב. הנה, התחלתי להגיד. הנה אני. די, נו. איפה אני? הנה אני נבלי. הנה אני ואלמה. הנה אתה. הנה אני. זה היה בזה. הנה אני. יואו, איך אני זוכרת את זה. הנה אני. פה אני שם, נראה לי ליד ראם. הנה אני. אני לא זוכרת.